אז מה עוד מצאנו בגני האירועים בישראל? רגע, מה זה החתולה הזאת? שלא תקפוץ עליי. באולמי גדות בתל אביב נשמעים חתולים מייללים במטבח. מה זה יש חתול? מה זה המקום שלה במטבח? כן, לא רק אחד, יש 2, 3, 4. מה, חתולה במטבח זה נראה לך הגיוני? באולמי שירת ירושלים הקולות ששמענו פחות מזכירים שירה והרבה יותר התאמרות בעובדים. אפילו על רעש בפס אני איפה ביתה. חוט נעשו אותי היום, למה הייתי נחמדה? לא אהבתי, רוח לאירוע, לא אהבתי אף אחד. בא לכם לנצל את הנחמדות? בואו נראה. איפה ביתה, אחד אחד שלי. מה? אז אל תצחקי, גם אתה, נדה, בא לך לאיפה ביתה? אז שתוק, אל תצחק. וזה לא הדבר היחיד שמצאנו באולם הזה. איזו זרמה, סלטים בחוץ, עומדים בחוץ. גם באולמי סוסייטי הזוהמה זועקת מכל פינה. האוכל זרוק על הרצפה. והטיפול בו לא מעורר תיאבון. עושים, לא משנה? זהו, לצאת? בחברה הגבוהה מדיניות מחזור האוכל אותה אנחנו מוצאים בסוסייטי קצת פחות מקובלת. תראי עליכם לאירוע הבא? מה זה? ממחזרים וממחזרים גם כשהמוצרים נופלים על התינופת הזאת. זה יכול לצאת?